באנו בבוקר, הרבה חבר'ה מנמל יפו, דייגים שמכירים אותי, שהרבה שנים אני איתם יחד, ביקשו ממני שאני רוצים לעזור לי, מתנדבים, אנחנו נבוא, נעזור לך מה שאתה רוצה, אבל אנחנו פה מחכים, השיטור ימי לא נותן, הם רוצים רק מאצלהם שיבואו לעזור, ואנחנו מחכים עדיין, אנחנו מחכים פה לתוצאות טובות, בעזרת השם. זה המקום שהבן שלי הלך לצלול, ומאתמול אני מחפש אותו, הלכתי עם הסירה לחפש אותו.